סכיזופרניה, אז עניין עם טיפול פסיכיאטרי. והרבנים אומרים שנשים לא יהיו חברות כנסת. למה בעצם? ישבו בלול. לא תהיה אישה חרדית חברת כנסת. למה בעצם? ישבו בלול. לא תהיה אישה חרדית חברת כנסת. סימן קריאה. אבל לא קריירה לשם קריירה, ולא שררה לשם שררה. מה שנותר להגיד זה שיחזרו בהם לפני שבאמת יהיה מוכן להם ולילדים שלהם, ומי יודע לדורי דורות שם מה יכול לקרות. איומים מפורטים. ישבו בלול. תינוקות של בית רבן לא פסקו מהתפילה. זה בדיוק האירוניה הגדולה. הם נשים שהן שקופות. וזה באמת לא נעימה להגיד את זה. אבל את שקופה. יחד, רק ביחד, ננצח את הכל. יחד, רק ביחד. שלום חבר הכנסת אלי ישי. שלום וברכה. יש לי המון שאלות פוליטיות לשאול אותך, אבל אני חייבת להראות לך קודם את הדבר הזה. זה מה חלקי את עבודות הניקיון לפתח ל-20 משימות יומיות קטנות לביצוע. בכל יום שתבצעי, תני לעצמך קובייה אחת להצלחה. לא תאמיני, איך תוך 20 ימים סיימת את המשימות וכבשת יעד. מגיע לך עכשיו קובייה גדולה. כמה נמוך אפשר לרדת ביחס לנשים? מחלקים את זה גם לגברים. נשים הן לא עוזרות בית, והתפקיד שלהם הוא לא רק את זה את אומרת. אז אין במפלגה שלך נשים. ישבו בלול. זה יגיע. אישה חרדית לכנסת ברשימה כזו או אחרת, זה יקרה.